יש לנו. הבוגרים יזרקו את הכובעים אל על כשטייסי הצוות, מדריכי בית הספר לטיסה, ינסו ללכוד חלק מהכובעים באוויר. תסתכלו שמאלה, דרכם של כל החניכים בבית הספר לטיסה מתחילה עם מטוסי הסנונית. מטוסי הסנונית של בית הספר לטיסה החליפו את מטוסי הפייפר הוותיקים. בטייסת מיון של בית הספר לטיסה מלאה. קהל נכבד, עבור חניכי בית הספר, הטיסה בסנונית היא נקודת ההתחלה שמובילה לדרך ארוכה ואתגרית שבסופה ניצבים מטוסים מהשורה הראשונה. חדי האוזן יוכלו כבר לשמוע את רעם המנועים. המטוסים צמודים לקרקע ומתקרבים למטרות בתקווה להתגלות מאוחר ככל שניתן. התותח במסוק מכוון אוטומטית לכיוון אליו מסתכלת קסדת הטייס. הם תכף יסתובבו ויסתכלו עלינו, לטובתכם שיהיו מחיאות כפיים סוערות. אני מזכיר שהתותח מכוון לאן שמסתכלת הקסדה. לצערי הערב ירי לא יהיה, אבל אווירובטיקה מרשימה תהיה ותהיה. הם מסתכלים, איפה מחיאות הכפיים? קידה אחורית. מיד תהיה קידה קדמית. בכל מסוק שני טייסים, הקדמי הוא הבכיר יותר, הוא מפקד המסוק, הוא משמש כמקלען, ועוד האחורי מתפקד כמטיס. איפה מחיאות הכפיים להופעה המרשימה של השרפים?